ויהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. יהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. אומר רבנו בעל טהרת הקודש. ועוד, דחי מי ששומר עיניו וידיו ומחשבותיו, שלא יכניס עצמו במזיד חס ושלום בהרהורים רעים, וכשבאו לליבו דוחה אותם תכף בשתי ידיים, ושומר עצמו בכל כוחו, ומיתר עניינים המובאים במאמר שמירת הברית להלן, אז בלי ספק גם אם לא יזכה עכשיו לכל אלו המעלות, בהיות שאין הדור והזמן מסוגל לזה, הוא עושה את ההשתדלות שלו בכל כוחו, אבל הוא לא זוכה לכל המעלות בגלל שהדור והזמן לא מסוגל לזה, הוא לא זוכה לכל מעלת שומר הברית. אבל בלי ספק שלעתיד לבוא יהיה גבולו ומחיצתו עם אלו צדיקים נותרי ברית שזכו לכל אלו המעלות. לעתיד לבוא בעולם הנצח, בעולם הזה הוא יקבל, הוא יאכל פירות, אבל עדיין הוא לא יזכה לכל המעלות שזוכה מי ששומר בריתו. בעולם הנצח שכרו יהיה להיות עם אותם צדיקים ששמרו את הברית, שזכו לכל אלו המעלות. כי אין הקדוש ברוך הוא מקפח חס ושלום שכר שום בריאה, וכל שכן בדור שפל כזה אשר בעוונותינו הרבים השווקים מלאים פריצות. זהו עוד אמר בדורו לפני 50, 60, 70 שנה, מה נגיד היום? והשומר נפשו עכשיו שכרו וגדולתו וחשיבותו למעלה בלי חקר. איתה בזוהר הקדוש, מובא שם, בראשית נ"ו, וזה לשונו. תחה זה, בוא תראה, כד ברא קודשה בריחו על מה, כשברא הקדוש ברוך הוא את העולם, עבד אי ברית וקיימה עליה על מה. עשה את אותה ברית והעמיד עליה את העולם. מנהלן, מאיפה אנחנו יודעים? דכתיב בראשית בראשית, דה ברית דעלמה קיימה עליה. בראשית זה אותיות בראשית, זה מרמז לברית שהעולם קיים עליו. עד כאן לשונו. הוא מובא בתיקונים, תיקוני הזוהר, וזה לשונו. רבי שמעון פתח ואמר בראשית ברית אש. בראשית אותיות ברית אש. דאיהו אות ורשימו דאילאין ותתאין בקיימין. הברית זה אות ורשימו שהעליונים והתחתונים בו קיימים. איהו אות דצבא דלעילה דבעון יתקרא קודשה בריחו השם צבאות. זה אות של צבא של מעלה שבהם נקרא הקדוש ברוך הוא השם צבאות. ואיהו אות דצבא דלתתה, והברית זה האות של הצבא של למטה. איהו אות וברית דבה קיימין שמיה והרעה, שבו קיימים השמיים והארץ. המובא בירמיה, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. איהו אות ודאי דאיהו רשומו דחותמה דמלכה, חותם המלך. עד כאן לשונו. מפרש הרב, כי ידוע שכל העולמות עומדים וקיימים על 7 עמודים, והם 7 מידות כנגד 7 ימים, ב7 שבועות של ספירת העומר שנתן לנו הבורא לתקן אלו 7 מידות. וכל העולם קיים על המידות שקרויים בספרי החוכמה 7 ימי הבניין. והמידה השישית היא מידת יסוד. וכשהקדוש ברוך הוא ברא את עולמו, הסתכל על זו המידה השישית שישראל הקדושים יקיימו אותו, ובכוח גודל